אנחנו במחלקת הרווחה של עיריית חיפה בקריית חיים. יש פה הרבה מאוד פעילות. אנשים פה מחולקים לתוך החדרים, כל אחד בקפסולה, בקפסולה שלו. אז דוקטור אמר לך, יש לך קורונה, אתה בבית. מפרוץ מגפת הקורונה ממרץ, בעצם אגף הרווחה עובד כל הזמן ונמצא בזמינות מלאה. אבל איך אפשר להתמודד כשהוא נמצא בבידוד וגם אתם חולים, שעזור לך לתמוך בך? כל יום נכנסים בערך בין בסביבות 100 חולים חדשים, ואיתם אנחנו יוצרים קשר, כל מחלקה לפי האזור שלה. אז קודם כל, מי חולה בבית? אתה מבין אותי? יש עוד אישה, אתה ואישה ויש ילדים? פיקוד העורף גם נכנס לתמונה, שהוא רוצה גם לשוחח עם החולים, וגם אם יש צורך גם להיכנס אלינו הביתה. האם את מוכנה ואת מסכימה שאני אתן לעבר את המספר שלך אליהם? כל הרבנים משתתפים בזום שלנו, שמחים מאוד על שיתוף הפעולה, פונים אחרי כל שיחה באמצעים שלהם לבני הקהילה שלהם, אם זה באמצעות מיקרופורמקול שהם הולכים איתו ברחובות, אם זה באמצעות כתיבה, המון וואטסאפים נשלחים לקהילה. את החלק שלנו זה באמת לעשות את הערכה הסוציאלית לגבי היכולת של המשפחה לשמור על הבידוד בבית, וגם להבחן אם יש בעיות חריגות שכדאי להמליץ שהם יצאו יותר מהר. יש לנו בחיפה חמל מלוניות, שמי שמרכז את זה ומי שנמצא בצוות הוא עובד סוציאלי, הוא מקבל את ההמלצות מהצוות שלנו, והוא מעלה אותם הלאה לצוות מלוניות, שמקבל בעצם, עושה סדרי עדיפויות, לפעמים מבקש חריגות. לפני שלושה שבועות הבנו שנתוני התחלואה בקריית שמואל הם רבים, יצרנו קשר עם הפעילים שלנו, עם המתנדבים שלנו, עם פעילים מרכזיים שאנחנו עובדים איתם בשגרה. בוקר טוב לשגרירה שלנו בקריית שמואל. תגידי, בתי כנסת כן פתוחים או לא פתוחים? כי כשאני מדברת עם יחיעם הוא אומר לי הכל בחוץ. הכל סגור וכולם מתפללים בחוץ. החלק שאנחנו מנסים להוביל כל הזמן, כשאנחנו מדברים על התמודדות בכל מיני מצבי משבר, זה את החוסן. לעזור למשפחות, גם שמדברים איתם, למצוא את הכוחות שלהם. רוב האנשים יש להם כוחות, לפעמים הם מבולבלים. שיחה עם עובד סוציאלי, עם איש מקצוע שעושה להם את הסדר, שמסביר להם, אם אתם לא יכולים לצאת, אתם יכולים להרים טלפון ולקנות ויביאו לכם משלוח, ממש עושה את ההבדל. החלמה מהירה שתרגישו טוב, ומצליחה משהו, תמיד מוזמנת לפנות אלינו למחלקה. ובאמת בעזרת ערנות ציבורית ועבודה משותפת של הארגונים האזרחיים ושל כל השירותים, נצליח להגיע באמת לכל אחד שצריך אותנו.